כשאני רוקדת אני מרגישה חופשייה ומלאת אנרגיות וחיים. וטוב לי כשאני רוקד, זה מוציא אותי מכל שאר הדברים. אני מרגישה כאילו כל העולם בא לראות אותי. זה מין רגע כזה שלי עם עצמי ושל הגוף שלי. כמו שיש אנשים שיכולים לדבר מאוד טוב, אז אני יכול סוג של לפתח תקשורת או סוג של להעביר משהו דרך זה שאני נע, דרך זה שאני זז. שרלוט, זה עולה לי על העצבים. מה עולה לך על העצבים, היא אומרת לי? מה עולה לי על העצבים? שמבזבזים. אבל אף פעם אני לא אכריח אותם לבזבז את החיים שלהם ולעשות לי מסאז' ברגליים. היא אוהבת תיאטרון, היא מכורה לתיאטרון, היא חושבת שהיא משרתת את האנושות, את האומנות הקדושה. אני פשוט נהנה לעלות על הבמה ולהיכנס לדמויות. זה אושר גדול, זו תחושה עילאית כזאת שכמו, זה בעיניי דומה כמו של לעוף. כשאני מנגנת אני מרגישה חופשייה, אני מרגישה שהכי נוח לי ושאני יכולה לבטא את עצמי בצורה הכי טובה. תמיד כשאני מנגן אני מביע את עצמי, אני חושב איך אני מרגיש ואני מנסה להוציא את זה דרך הכינור. אני עדיין לא יודע בדיוק איפה בדיוק אני אהיה או מה אני בכלל רוצה, אבל אני בטוח שזה קשור לנגן. אני מאחלת לקרן להמשיך לתמוך באומנים ושלהמשיך לתמוך בתרבות בישראל בעצם. בארץ שלנו המון פעמים קשה לקחת אומץ ולצאת לעולם לבד. וכשיש גב שתומך ביצירה שלך ובמה שאתה עושה, זה אדיר. זה תענוג שנותנים לך את היכולת לבוא ולעשות את מה שאתה אוהב.